יופי, מצוין. נו, אז יש לנו שוב ציפורן חודרנית. אני שמח שוב שאתם איתי. אנחנו נבדוק, נעשה את העבודה כמו שהבטחנו, ללא כאב, ללא זריקות, ללא דם, ללא תרבושות. אוקיי. כן. נקרא את זה. כן. כן. אז צד אחד של האצבע, צד הזה היא הבעייתית, ופה זה לא נראה שכואב, אבל גם בזה נטפל, שלא יהיה לו בעתיד. כן. יופי. נראה שאני מחזיק ככה את האצבע, זה כואב לך? מצוין. בוא נראה. כאב? לא. או, איזה יופי. שמעתם? אומר שזה לא כאב. יפה. כל הכבוד. איזה כיתה אתה? חטא. מה? חטא. אתה חטא? כל הכבוד. ממש יפה. וכמה תלמידים יש בכיתה? 26. יפה מאוד. אתה הגדול בבית? לא. יש לי עוד שתי אחיות שהתחתנו, אחד לפני שבוע שעברה. מזל טוב. מגיע לך מזל טוב. יפה. טוב, אנחנו סיימנו אצבע אחת. מה אתה אומר? מה אתה אומר, ידידי? אני לא מסתכל עליך, פשוט שלא יראו אותך במצלמה. אתה רוצה לראות מה הוצאתי? תסתכל. אתה רואה את זה? תסתכל, זה עוקץ. ראית? זה מה שעקץ אותך כל הזמן. עכשיו, מה אתה אומר? זה היה בפנים, עמוק. אז אם הוצאתי אותו, יורד דם או לא? מה אתה אומר? יורד. יורד. בוא נראה. אבל הפתחת לך בלי דם, נכון? אז בוא נראה. וואו, כמה דם יורד. שים את היד, תראה איך הוא נשפך. נשפך לי ליד, אתה רואה? מה אתה אומר? אתה רוצה לראות איך זה היה? שים לב, זה היה בפנים. אני לא אכניס לך אותו בפנים, כי אין טעם. בסדר? אוקיי? אתה רואה אפילו לא דם. בטח שתחבושת לא תקבל גם. יופי. עכשיו בוא נעבור לרגל השנייה. תכניס את זה למים. תביא את הרגל השנייה, כן. מצוין. מצוין. מה? יכול להנתבה בטלפון? דקה, תן לי. דקה, זה דחוף? דקה. יופי, שנייה אחת. בוא נעשה את ה... נשים לו קצת. יופי. מצוין. יופי. זהו. כל הכבוד. כל הכבוד. כל הכבוד, יופי. ועכשיו אנחנו בעצם נלך לציפורן השנייה. נוציא לך משהו שם, משהו קטן. כן. מה? כן. זו באצבע שיש שני צדדים, נכון. בדיוק. האי רק צד, השנייה זה היה צד רק אחד. נכון? יופי. טוב, אחד סיימנו. תראה את זה? אתה רואה? תסתכל. זה צד אחד, זה סיימנו. בסדר? הרגשת משהו? לא. נכון? איזה יופי. אתה רואה? אתה אפילו מסביר לי כל איך הולך בו. וזה מצוין. פה זה עוד אחד הוצאנו. הנה.
מה אתה אומר? יורד דם או לא? כן. יורד. עוד פעם, לא קלעת. אתה רואה? לא נשפך דם. ראית? הוא חושב שהאדום בצד זה דם. לא, אני מדבר. אתה יודע מה זה דם? דם שנהיה לי פה שלולית. זה נקרא. יופי. טוב. מצוין. אז זהו, אנחנו סיימנו את שניהם. עכשיו אנחנו... אני אסדר את זה כרגיל. תודה שהייתם איתי. ולהתראות בציפורן הבא. כל טוב.